תודה, אני לא ידעתי מה עושים בברכות, אני חלש בזה, אני טוב אולי בהרצאות, כך שאמרתי לעצמי, אם אני לא אכתוב את זה, אני לא אסתדר. אז אני אבקש משאול לשים את הידיים על האוזניים. הוא שומע? הוא משוגע. עכשיו אתה יכול לראות את ה... אני יודע שהוא באמת משוגע, וכמו שאני תמיד חושב, המדינה קמה בזכות משוגעים, היא נעה קדימה בזכות משוגעים, כי מי שמשוגע היום, מחר הוא למעשה הזרם המרכזי. איך אני נתקלתי בבחור הזה? יום אחד הוא מתקשר אליי ומבקש ממני שאני אשמין את הספר, אלה המילים שלו, אני צריך אותו שמן. את הספר שכתבתי בנושא נזקי החלב, כמו שהוא כבר אמר, עזוב את העתינים שלי, השם הוא פרובוקטיבי, אני במקצוע חירוג, אני שונא לחכות הרבה זמן, אני אוהב לחתוך ואני אוהב לאתגר. כך שהנושא הזה, השם הזה, עשה אי נוחות כללית לכל האנשים שהיו בסביבה, איך אתה מעיז, מה יגידו, אמרתי, אני שם על כולם. הספר הזה היה מאוד דקיק, הוצאתי אותו לבד בעזרה של חבר, צ'וקו מוקו כזה קטן, 80 עמודים מאוד רזה, ואז הוא אומר לי, הוא רוצה אותו שמן. טוב, הוא רוצה אותו שמן, וגם קריא, וגם מעניין והומוריסטי. וזה בערך מה שכל בחורה מבקשת בדייט החוזר. שהוא יהיה מלא ושרירי ומעניין ומצחיק. אז אמרתי לו, אין לי מה להוסיף, כל מה שהיה באלוהים, רשמתי. אז הוא אומר לי, ככה יש בצחוק, יש תמיד מה לעשות, תכתוב על מערכת העיכול. בסדר? תכתוב על המינרלים, בסדר? תכתוב על ויטמינים, וגם תוסיף כמה מרשמים. הוא אומר לי ככה שאישה מגיעה לספר שאין בו מרשם, היא עוזבת אותו. אז עשיתי את זה. וכך תוך 9 חודשים יצא הספר שהבן של שאול אמר שותח עליו. אני אמרתי, מה פתאום? שם לא טוב. אז אמרו לי, אוסקוט. אז שתקתי, וזה השם שהתקבל. הספר באמת זכה להצלחה כבירה. נמכרו 777 עותקים, בחשבון הבנק שלי הופיעו 887 שקלים, וזה אפשר לי לנשום, זאת אומרת, זה נתן לי קצת חמצן. ומדוע קיניתי את הבחור המקסים הזה, דוקטור שאול טל, בתור משוגע? כי רק בזכות משוגעים, כמו שאמרתי, משהו יכול לזוז. המערכת היא גדולה, המערכת היא כבדה. ושום דבר לא יזוז בלעדיה. אני יודע שהייתה לו איזושהי בעיה רפואית, ואז הוא הלך לזה ולקח כדור, הוא לא סיפר לי במפורט, אני לא הרופא שלו, וידעתי שהוא יום אחד עשה משהו. והוא למעשה הבין שהרפואה שווה לתחת. יש פה איזה פרוקטולוג מלבדי? טוב, אני... ברמת גן היו פוגשים אותי אנשים, עוד דקה, ברמת גן היו פוגשים אותי אנשים ואומרים, דוקטור אבני, אתה לא מכיר אותי? הייתי אומר להם, רגע, תסתובב ותתפשט, באלוהים. ואז כולם חייכו. הנקודה הכי מרגיזה, שקם בחור שיודע מה זה צילום, יודע מה זה כימיה, יודע מה זה ארגנטום, יודע על המולקולות, והוא מתחיל להבין שהוא מבין ברפואה, כי רפואה נועדה לרפא. וכל הרופאים, החל מאדון גמזו, ועד אחרון הרופאים, ואני מדבר רק על רופאים שקשורים לתרופות, אף אחד לא יודע לרפא. הם יודעים לתת את זה, ואם זה לא טוב זה, ואז עושים מחלה. בקיצור, אני אומר מילת ברכה אחת. אין ספק שאתה תרמת תרומה אדירה לקידום הרפואה הנכונה בארץ ישראל. אין מלבד זה משהו. תודה, תודה, אריה.